שהוא סיפר שיריב לוין בא אליו לפני הרבה שנים לנסות לשכנע אותו ברפורמה או במהפכה, תקריא לזה איך שאתה רוצה, ואז הוא אמר לו, אותו בן אדם, אז אחר כך הם יהיו בשלטון ויהפכו הכל. אז הוא אמר לו, אם אנחנו נצליח לעשות את הרפורמה, הם כבר לא יהיו אף פעם בשלטון. נכון. אני לא נוסעת לקפלן. קשישה בת 75 נוסעת לקפלן, צריך פיפי באמצע. אני הולכת עם הדגל הקטן עם הזמבורה, ופה הייתה הפגנה של צעירים. על התפר. כי בבית הכנסת אז אני קוריוז, והייתי עם שותף, והשותף פרש לכפר סבא. לפעמים מחפשת מישהו שיבוא איתי. אני מנסה לנחש מי הם האנוסים שלא פותחים את הפה. מקרוב משפחה קיבלתי תגובה לא כל כך רציונלית. ואני שלחתי לו איזשהו פוסט של בוגי יעלון. ואמרתי לו, מה דעתך על הפוסט הזה? מה דעתך? אז הוא ענה לי בצורה כזאת, יש לנו נפש יהודית, משהו, לא נדרדר לדיקטטורה. דחילק, יש פה חוקים שמובילים אותנו ישירות. יכול להיות שהם לא יובילו אותנו ל-1933. יכול להיות, אבל זה כאילו דרך סלולה ובטוחה להידרדר בה. ככה. שאני משלמת איזה שהם מחירים. נגיד, הייתה לי חברה ממש טובה, כמעט חברת נפש. ועכשיו היא לא תומכת בהפגנות. אז אנחנו נפגשות, ואת רואה שמערכת היחסים איתה על ביצים. לא, אנחנו חברות וזה, אבל כל אחת מדברת עם השנייה והולכת בזהירות. בזהירות. תראה, אני מאמינה בעם ישראל. אני מאמינה שאנחנו אחרים. אנחנו אחרים. אנחנו חבורה של כל האנשים, אז כל חבורה של אנשים בסיטואציה מסוימת יכולה להיגרר. הסיטואציה הזאת שאנחנו נמצאים בה, היא נוגעת בנימים של בני אדם לנושא של אהבת ארץ ישראל, והיא קשורה גם לנושא הדתי. היא קשורה הרבה גם לנושא הדתי. ופה צריך מאוד להיזהר. זאת אומרת, אם את חלק מקהילה דתית, הדבר שאת עוסקת בו עכשיו בנושא של הפגנות הוא מאוד קיצוני, מאוד מאוד קיצוני, בצורה חריפה לדעות של אנשים שאת שייכת לקהילה. מישהי שהיא חברה, והיא אמרה לי, מכיוון ששורפים בתל אביב יש את הכביש, את בהפגנה שלך ברעננה מסכימה עם השריפה בכביש. קודם כל, מה זה שייך? והיא פתחה עליי פה מכתזית. וגם הייתה לה חבורת תומכות. אז אמרו, תשמעי, אנחנו אוהבות את ארץ ישראל יותר מכם. אני קודם נעלמתי דום. פעם אני הפגנתי אצל דני דנון, הלכתי לשם כי פעם אחת הלכנו בערב, עברנו, והייתה שם קרחנה, רקדו ושרו, מוזיקה, בצעירים. אז אמרתי ליהודה, בוא נלך עוד פעם, בכיף, ואחר כך, וגם לקחתי, ועזבתי דבי. לא חשוב שלא הייתה קרחנה. וחברות של חברה שלי ראו אותי. יש שם איזושהי אנדרטה. והם באו ואמרו אליה, איך החברה שלך מעיזה להפגין ליד אנדרטה? אז אני אחר כך אמרתי, אולי באמת אסור, אני שאלתי אנשים, יש תקנה, הלכה,
שאסור להפגין ליד אדם. אין הלכה כזאת בכלל. הבאתי בואבוס. אני הזמנתי גם מישהי בבית הכנסת. היא בן אדם נורא נחמד, היא הייתה מורה של אחד הבנים שלי, ואחד הבנים שלי נתן לה קומפלימנט. שתינו הבנו ששתינו בחרדה, כל אחת מכיוונה. בחיים של בני אדם, בכלל בחיים, יותר טוב שכל דבר, כל החלטה נעשית מתוך שיקול, וריב בין אנשים, וויכוח, וזה, במקום החלטות נחפזות, וחד משמעיות. שתהיה בקרה בין הרשויות. אסור שיהיה משהו אבסולוטי. אסור לא לרבנים שיהיה כוח מוחלט, ולא לראש ממשלה, ולא לשופט. כל אחד שיש לו כוח מוחלט זה אסון, זה פשוט אסון. הם מדברים על מגילת העצמאות, המפגינים, הם לא יודעים מה כתוב שם אפילו, הם מדברים שם על תנ"ך, על המקורות היהודיים שלנו, על המקורות הנצחיים שלנו. מה שהם אומרים, אנחנו מחבקים את כל העמים שיושבים פה, כל אלה שבמשך 2000 שנה הגיעו לכאן, אנחנו מחבקים אותם, ואני מבינה, אין מה לעשות, אנחנו נחבק אותם והם פה. אין מה לעשות. כן, אין מה לעשות, כי הם מציאות פה. כשאני לא הייתי פה, הם פלשו לבית שלי, זה נקודה. הם פלשו לבית. בשלטון האבסולוטי של הבג"ץ, יש כאן תפיסה בגדול של אדם אחד, שאולי מייצג עוד כמה אנשים כאלה, הביקורת, הליברליות, הפתיחות וכולי. רגע, אני אגיד לך. ואז אנחנו מתרחקים מהמקור האמיתי. ליברלי ופתוח לחלוטין אומר שלאט לאט כל היסודות היהודיים, הנקיים שלנו, היסודות, אני לא מדברת על דת, העניין היהודי, המהות היהודית, שום מגבלה אין בשם הליברליזם, בשם הפתיחות, בשם... למה את אומרת שאין שום מגבלה? יש מגבלה של יחסים עם בני אדם, של הוגנות לבני אדם, של התייחסות מוסרית וקבלה של האדם. יש קבלה של כל אחד ושוויון. היית רוצה שבמרחב הציבורי יהיה יהדות כפי שאת מבינה אותה, ומוקנית מלמעלה, כאילו מוכתבת מלמעלה. היית רוצה את זה? זה לא מעשי, הלוואי. את היית רוצה? אני ממש לא רוצה. זה שאלה אחרת. אני ממש לא רוצה. שכל אחד יש לו את היהדות שלו, כפי שהיא התפתחה. כפי שגם לרפורמים יש מקום, וגם להם יש מקום במרחב הציבורי, וגם לקונסרבטיבים, וגם לנו. או מדינה דו-לאומית או אפרטהייד, אין פתרון אחר. אבל יש, לא, על מה שעכשיו אתם אומרים, לא, אני לא יודעת. אפילו לא חשבת על זה. לא, לא. שאלו סמוטריץ' מה יהיה? מה, כמו יהושע בן נון, מה הבעיה? כל מי שיקבל את החוקים שלנו, אהלן וסהלן. אז הוא יהיה נתין. הוא יהיה נתין. כל הימנים, גם אני, רוצה ארץ ישראל שלמה. במדינה דו-לאומית, סוף העניין. את ראית את השלט בכניסה לבית שלנו? זה כבר אנחנו סומנו. התפקיד שלי זה לגייס את הזקנים שאני מכירה. אז בכל החוגים איששתי אצל זה ואצל זה. ובאמת גייסתי כמה. יהודה לא מוכן לבוא. שולח אותי לבד למערכה. תבוא איתי להפגנת הסבתות. שהצעירים ילכו. הנה, סבא סבתא יחד. עזבי, לא רוצה. אין סידור לנכדים. סבתא עושה דייסה. יש פה קבוצה של דתיים ודמוקרטים וציונים. להעביר לך? נזמין אצלם גם שלטים לבית. שהצעירים ילכו. אולי בכל זאת תבוא. בבקשה. הבדלה נעשה שם. Thank you.